אני נתתי, אתה לא נתת כלום, תדע לך, הנתינה שלך זה הקבלה הכי גדולה שלך. רחל נתנה סימנים, היא מקבלת הגדולה ביותר. אנשים במציאות, רבותיי, שנותנים וחושבים שהם נותנים ונתנו ונתנו, לא, זה לא איזה דרשה יפה, ונתנו ונתנו, חוזר מהסוף להתחלה. תדע לך, כל נתינה שלך זה הקבלה הגדולה ביותר שלך. נתתי ועשיתי, כל נתינה שלך זה שאתה קיבלת, תדע לך. קיבלת חיים, קיבלת בריאות, קיבלת הצלות, יש דברים שאתה רואה ויש דברים שאתה אפילו לא יודע עליהם. הלכתי אליו ועזרתי לו וזה, אתה צודק. אתה לא יודע מה אתה קיבלת כתוצאה מכך. לפעמים זה חיים, לפעמים זה בריאות, לפעמים זה הצלה מפה והצלה משם, והצלה לילדים, והצלה... אתה לא יודע כלום. כמו שהם פה ראו את זה. במקרה הזה הוא קלט את זה בעין ינק. יש מקרים שאדם לא שם לב, כמו שהגמרא אומרת. כמה לחלי גברה ולא מרגיש דמר סייעי. כמה אדם לא שם לב ולא מרגיש שאדונו השתבח שמו לעד מסייע אותו ועוזר לו ומציל אותו. לא שם לב. בדרך כלל אדם לא יכול לראות. אבל בקטנות שאנחנו יכולים לראות לפעמים, אתה אומר, וואו, אתה עומד משתאה. תראה מה זה, אם הוא לא היה נותן, הוא היה מת. מה אדם מבין מהחיים שלו? לכן תדע לך שהמקבל הגדול ביותר זה הנותן. ואותו אחד רבותיי שלא יודע לפתוח את היד שלו, אותו אחד שהיד שלו קפוצה, לא משנה אם זה בכסף, אם זה בסיוע לאחר, לפעמים זה החסד הוא במאור פני, בדיבור, בתפיחה על השכם, בשיחה עם החבר, בעצה הוגנת, בעידוד. אפילו בעצה הוגנת, שמע, אני לא יודע איך לעזור לך, אני לא מבין בזה, אבל אח שלי בוא, בוא אני אתן לך מספר טלפון של פלוני ואלמוני ויכולים לעזור לך, ואני אשלח אותך לרב, ואני אשלח אותך לזה. אנחנו לא מבינים כמה הדברים האלה פתאום נפתחים ערוצים, והבן אדם, לך נראה כאילו מה עשיתי, אתה יודע מה בשביל השני, זה נתת לעולם ומלואו. מה נראה לנו שזה קטן?